צריך להבין, השינוי שעליו מדברים לא קיים במשטר דמוקרטי אחד ברחבי העולם. אחד. אין דמוקרטיה אחת שבאה לבית המשפט, אין סמכות לפקח על הממשלה. אחת. אנחנו הולכים למדינות, אני לא יודע למה זה דומה, אולי לסודאן, לאריתריאה. אגב, בהודו היה... הייתה, הייתה זו דוגמה כזאת. זו חדות. השכונה, זו השכונה, צפון קוריאה. זו השכונה, וזו לא הגזמה, במובן שנכון, התקשורת צעקה. הרבה פעמים לשווא, שאנחנו מתקרבים לקץ הדמוקרטיה סביב דברים שהם היו חמורים ורעים ומתוך אולי גם היסטריה לפעמים, והתקשורת היא גם לא... אין, אין מנהל לתקשורת, כן? בא בן אדם ומחליט שהוא צועק קץ הדמוקרטיה. אבל במובן מסוים, ישראל לאחר התיקון הזה, אם הוא עובר לפחות בלשון שחיים לוינסון דיווח עליה אתמול, ישראל איננה יותר דמוקרטיה במובן המהותי, היא פשוט לא דמוקרטיה, נקודה. היא בשכונה של... כן, אתה יודע מה? אולי במובנים מסוימים עוד יהיה פה קצת חופש ביטוי, אז טורקיה, רוסיה... זאת השכונה. ועוד אפיך תך, או שזה, או זה עוד הפיך לדעתך, או שזהו, המשחק הזה נגמר? אני, קודם כל, אני אדם אופטימי. אני מקווה שכן, אבל משיחות גם עם מומחים למשפט, גם עם אנשים מהאקדמיה, בכירים, גם עם שופטים, וגם ממה שאני יודעת, מהניסיון שלי, אי, אנחנו הולכים ומתקרבים לאיזושהי נקודה שיכולה להיות אל-חזור. ולשופטים וליועץ גם... המשפטי יש מספיק כוח כדי להתנגד לזה, או שזה לא כוחות טובות? זו שאלה טובה. אין לי תשובה, באמת אין לי תשובה, והתחלנו בסיפור של השוטרים וגנבים, של הסיפור של השימוע. כל ההתנהלות פה ביזתה מוסדות מאוד יקרים למשטר שלנו, כמו יועץ משפטי ובכלל. אני חושב שבסוף uh, הדבר הזה יכול לקום או ליפול בסך הכל על חמישה חברי כנסת. כלומר, כל מה שאנחנו צריכים זה חמישה... חמישה אנשים עם עמוד שדרה. חמישה אנשים, כן, עם עמוד, עם עמוד שדרה. שיגידו לו. לא. אפילו קשיח למחצה. כן. לא, לא מי ישמע איזה עמוד שדרה, שהם אנשים שיש להם איזה שארית של אינטגריטי איפשהו בגב. ו, של טובת המדינה, ולא טובת השליט. של טובת הילדים שלהם. לאתר את החמישה אנשים האלה, זו המשימה של כל מי שהוא שכן שלהם, בן דוד שלהם. Uh, קרוב משפחה שלהם, הם צריכים להתבייש, להסתכל בעיניים של בני המשפחה שלהם. חברי הכנסת, ואני חושב שחלק מהם גם יודעים, יש אנשים שהיום מתביישים. מתביישים ולא מדברים, אבל הם צריכים להתבייש. והבושה, בסוף לא משבר חוקתי גדול ולא, הבושה של האנשים האלה בפני הילדים והמשפחות שלהם, זה הדבר היחיד שיכול להציל אותנו. כשאתה מעלה את השאלה על... בכוחו של מי לבלום את הדבר הזה, או אה, לתקוף את הדבר הזה. אנחנו מתעלמים מקבוצה מאוד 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 משמעותית <שמעות> של העם. <שמעות> מה קורה עם העם? איך, איך אנחנו שומעים את העם? אנחנו לא נראה פה המוני אנשים אה, נוהרים לרחובות ומפגינים, ועל זה באופן אישי מאוד חבל. ולדעתי גם בג"ץ עשה טעויות לאורך הדרך, שהוא לא הצליח ליצור את הדעת הציבורית, הוא הרבה פעמים אה, בגד בציבור שלו, ולא בהכרח יצא להגנתם. ו וחבל שבסיטואציה כזאת, אנחנו לא שומעים אה, את העם אה, זועק ורוצה שבג"ץ יישאר וימשיך לשמור עליו.